אלה לא סתם צ'חלות, אלה צ'חלות טורבו. וואו, איזה מכנסיים קצר יפה. מכנסיים קצר. עכשיו הכל ברור. להוריד שאת האיפסטרים חבל הזמן. נו, איפסטרים, אלה שתמיד לא טוב להם, שולחים נגד הזרם. מאיפה אתן, בנות? מהקוף מה שלך, למה מי את שדברי לנו ככה? היי, כסוקרית משטוטגרד. אממיות, סדרה קומית חדשה של נאור ציון, בערוץ הישראלי.